Claro, cuando comenzó la de medicarme, Voxium, Ayo, Mapam Kodemet, Mapamah no me capture de gems, ni long secrets de Minecraft de Shabu Abba. נשחק קצת, אולי איזה 5 דקות וזהו, זה כבר מה שרציתי להגיד ובואו נתחיל. הנה מישהו אסיסט, אוקיי. או, אני רואה מישהו. יאללה מי שלא יודע, קפצ'ר ג'אמס זה כמו קפצ'ר דה פלאג. אם זה קפצ'ר דה פלאג, אם זה לא כמו זה תכלס קפצ'ר דה פלאג. אבל בסדר. מה את המשחק הזה? מיינקראפט פלאם ימשיך לעלות, אני חושב לא יודע מה יהיה הסרטון הבא. אם יש לכם הצעות תתירו בתגובות, וזהו. זה היה קיל יפה כזה, מקצועי. טוב נו. סליחה על הרעש הזה, פשוט המחשב שלי טיפה לא מחזיק. יש אחרי הקלטה הזאת, זהו. וואו, מה אתה עושה פה? ממש לא אוהב אני. בונה? 4 קיטים. זה לא הרבה, זה לא מעט. טם טם טררם טם טררם טם טררם טם. שני אסיסט, 3 אסיסט, הכי הרבה קילים. יאללה קדימה, אנחנו טובים, אנחנו טובים, אנחנו טובים. אני חושב שההקלטה תיעצר עכשיו כי זה המחשב שלי די קשה וזהו, זה היה סרטון ואני מקווה שנהנה ויאללה ביי.